פסח, אנחנו השבוע, כנראה שיעור על פרשת השבוע יהיה עכשיו. נעשה לו הקדמה. אז צריך לפתוח, אנחנו מתחילים בספר חדש, נקרא גם בשם תורת הכהנים, עוסק בענייני הקורבנות, ולצערנו, ענייני הקורבנות והמקדש רחוקים מאיתנו כמעט 2,000 שנה. ולהתחיל לדון ולעסוק בעניינים הללו, יש איזה, לצערנו, איזה ריחוק כזה בינינו לבין המקדש. אני רוצה להביא לכם דברים, רוצה להביא לכם פה דברים מאלפים, שכתב תלמיד חבר של הרמב"ן, לא פחות ולא יותר. קראו לו הרב יצחק דמין עכו. הוא חי בעכו, אחרי זה היה פה איזה פוגרומים, הוא עבר לאיטליה, לספרד. הוא כותב קצת בעניין הקורבנות. הכל קבלה, תלמיד חבר של הרמב"ן, הרמב"ן היה מקובל גדול. אבל הוא מביא לנו גם משהו שיכול, מה שנקרא, לדבר אלינו בענייני הקורבנות. איך להסתכל עליהם, איך להבין אותם. זה משל של שהוא מביא. אז הוא כותב כך, שאל חכם אחד לחברו על עניין הקורבנות, ואמר, איך ייתכן שדבר מגועל, כגון שריפת החלב, זריקת הדם, וריחם של ריח העור והשיער של עולה, שעולה כליל? אנחנו אומרים שהעולם מתקיים על הקורבנות. כתוב שאילו אומות העולם היו יודעים מה הקורבנות ומה בית המקדש היה מסייע להם, לא היו מחריבים אותו. אז אם כן, איך כל המעשים הללו שעושים במקדש, אתה אומר, זה דבר שמקיים את העולם, מחזיק את העולם, שפע יורד דרך בית המקדש. כתוב, מיום שחרב בית המקדש ניטל טעם הפירות. שאתה אוכל את הפרי, זה לא הטעם שהיה בזמן שבית המקדש היה קיים. אז אומר, והשיב לו בדרך של משל. מה אמר לו? אמר דבר, נתן לזה משל. לילד שנולד בעיר ונשאר יחידי בעיר, יחידי קטן, והיה מתפרנס מן העשבים ומים עד שיגדיל. אם זה היה חי, כנראה איזה פוגרום, נשאר איזה תינוק אחד, או עם הזמן, מה היה לו? עשבים ומים, אם זה הוא גדל, כך הוא גדל. והראה לו, לאותו קטן, ובא בתוך יישוב בני אדם. ויום אחד ראה איש שנזדווג לאישה, והוא ראה את הדבר הזה, ואמר, מה זה הדבר הזה? זה דבר לא... התחיל לצחוק עליהם, מה אתם עושים? מה אתם עושים? איך אתם חיים ביחד? משפחה, קלאסי! אמר אותו אחד ש... אמר לו, מה אתה מדבר? זה עיסוק בקיום העולם. ככה מקיימים את העולם, ככה העולם קיים, על פי מה שאתה רואה. אומר הרב יצחק דמין עכו, ככה זה הקורבנות. אתה מסתכל מתוך המשקפיים שלך ואתה אומר, מה זה הדבר הזה? יש שם זורקים דם ושורפים אור, מה זה הדבר הזה? זה מקיים את העולם? כן, זה מקיים את העולם! ככה יורד שפע לעולם, ככה העולם מתרומם, מתגדל, ככה מתחברים עולמות. אבל הבעיה שאתה נמצא מתוך הסתכלות אחרת, אתה לא נמצא בעולם הזה. לכן בעיניך זה נראה לא נכון. רבותיי, לדעתי, חבל שלא אמרו לי את זה לפני הרבה שנים, את המשל הזה. זה פתח, צוהר גדול. למרות שאני לא שם. אבל זה שאני לא שם, זה לא אומר שזה לא דבר גדול ואדיר, כמו המשל הזה של אותו ילד קטן, שפתאום, מה שנקרא, נפתח וראה את המציאות הזאת של איש ואישה ויצירה של חיים, ועל ידי זה העולם מתקיים. אז אמר לו, אותו דבר, אתה רואה את המעשה הזה, זה מעשה של קיומו של עולם, שאלמלא זה לא היה העולם מתקיים.
אמר לו, ככה גם, אותו דבר. התינוף והלכלוך כזה שאתה רואה אותו בבית המקדש, הוא הדבר המקיים ומחזיק את העולם ואת האנושות. וזה קצת, אני אומר, פתיח לכל הפרקים הללו, הפרשיות הללו שעוסקות בענייני הקורבנות. מצאנו בראשונים התייחסות וטעמים קצת לענייני הקורבנות. הראשון שמביאים אותו בתור מי שדיבר דברים בנושא, זה הרמב״ם. אמרנו פעם רמב״ם, מה זה ראשי תיבות? ראש מדברים בכל מקום. רמב״ם, זה ראשי תיבות רמב״ם. בכל נושא בעולם. כל נושא. יש דברים שהרמב״ם מתייחס אליהם. אז הרמב״ם פה, כמו שהבאתי לכם בדף, מביא בספרו מורה הנבוכים. הרמב״ם בספרו מורה הנבוכים אומר, על עניין פרשת הקורבנות, רב אורי שליטה, אומר הרמב״ם, והוא שאי אפשר לצאת מן ההפך אל ההפך פתאום. אומר הרמב״ם, אתה לא יכול לקחת בחור שלא רגיל בלימוד, וישר לקחת אותו ולשים אותו באיזה כולל שלומדים מהבוקר עד הערב. זה לא מתאים לו, הוא יברח, אחרי שעה הוא בורח משם. אומר הרמב״ם, כדי לבנות, כדי להתקדם, צריך שהדברים יעשו בצורה מדורגת, בצורה שמתאימה לאדם. ולכן אומר הרמב״ם יסוד, אי אפשר לצאת מן ההפך אל ההפך פתאום. פתאום תעשה שינוי מהפכני כזה. 180 מעלות, לא הולך. וזה אי אפשר לפי טבע האדם, שיניח כל מה שרגיל בו פתאום. וכאשר שלח השם משה רבנו עליו השלום, קצת מתקשר לפסח, לתיתננו להפוך אותנו להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. איך בשינוי כזה, בפעם אחת, ממתת שערי תומה להגיע לממלכת כהנים וגוי קדוש? מהפכה כזאת בשנייה, הנפש של האדם לא יכולה להכיל את זה, אומר הרמב״ם. כמו שכתוב שם בפסוקים, ממלכת כהנים וגוי קדוש, אתה הורית על הדעת, וידעת היום השבות האלה לבביך. אומר הרמב״ם, זה מדרגות מאוד מאוד גבוהות. והנה המנהג המפורסם בעולם כולו. מה הייתה מדרגת המציאות באותה שעה, באותו דור? כולו שהיו אז רגילים בו, והעבודה אשר גדלו עליה. מה הייתה התפיסה הרוחנית באותה התקופה? להקריב מיני בעלי חיים בהיכלות, שהיו מעמידים שם את הצלמים, ולהשתחוות להם, ולקטר לפניהם. ככה זה היה מציאות החיים של כל האנושות כולה. פתאום, אתה לוקח אנשים ואומר לרבותיי, מהיום אתם עובדים מופשט, אבסטרקטי, ללא שום מעשים. אתם עובדים לאלוקים. אומר הרמב״ם, זה לא יעבוד. אתה לא יכול לקחת בן אדם ולקחת אותו, לעשות לו שינוי כזה דרסטי כל כך מהר. צריך לעשות את זה בהדרגתיות, שהדבר יוכל להתקבל אצל ליבו של האדם, שהוא יוכל להמשיך עם אותו מהלך. אתה לא יכול להפוך לו, לעשות לו, לשנות אותו בפעם אחת קיצוני. לכן אומר הרמב״ם, והעובדים הפרושים היו אז האנשים הנתונים לעבודות ההיכלות, הם עשויים לשמש, לירח ולכוכבים. לא גזרה חוכמתו ותחבולתו המבוארת בכל בריאותיו, שיצוונו להניח את מידי עבודות ההם כולם ולבטלם. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אפשר לקרוא לזה שזו איזה תכסיס. לקחת את אותו מדרגת החיים שלהם, רבותיי, ובמקום שאתה תקריב את הקורבנות, לאיזה פסלים ולעבודה זרה, תיקח את אותה עבודה הזאת ותקריב אותה ותרומם אותה לריבונו של עולם. זה המהלך שעשה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל בעניין פרשת הקורבנות. ככה מסביר הרמב״ם בספרו מורה הנבוכים. עכשיו רבותיי, יש על פרשת השבוע דברים של הרמב״ן, והוא מביא את הרמב״ם הזה שקראנו במורה הנבוכים, ויוצא עליו בשצף קצף.
מפחיד, סמך מן. אומר הרמב"ן, אני מפחד להגיד את זה, אבל הרמב"ן כתב, אז אנחנו נקרא. אומר הרמב"ן, פלא פלאים. אומר הרמב"ן, הדברים האלו של הרמב"ם, דברי הוואי, ירפאו שבר גדול וקושייה רבה על נקלה. שיש לך איזה קושייה, כמו שיש מושג שנקרא הררים התלויים בשרה, חגיגה בדף יוד. יש לך איזה קושייה ענקית, חזקה. מה אתה מתרץ אותה? תרץ לה בתירוץ כזה חלש. כך אומר הרמב"ן. מוסיף על זה אותו ספט עסיסית. יעשו שולחן השם מגואל, שאיננו רק להוציא מליבן של רשעים וטיפשי העולם. מה אתה עושה? מה אתה אומר? אתה אומר, מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את אותם אנשים שהיו נתונים ושבועים בתפיסות נמוכות ועבודה זרה, אתה, מה שנקרא, אתה לוקח אותה ומשמר את זה, רק אתה אומר להם, את אותם דברים נמוכים שאתם עושים, תקריבו את זה לקדוש ברוך הוא. אומר הרמב"ן, איך אומרים דבר כזה? לא יקום ולא יהיה. כך זה מעשה הקורבנות? ככה מקשה הרמב"ן פה בפרשתנו על דברי הרמב"ם. עכשיו רבותיי, הוא מעלה לדעתי קושיה חזקה מאוד. רבותיי, אברהם אבינו, לא סתם אומרים עליו שהוא היה נמצא בעבר אחד וכל האנושות הייתה נמצאת בעבר שני. מה עשה אברהם אבינו שקד? מה עשה אברהם אבינו? כל מקום שהוא הלך, מה הוא עשה? הקריב קורבנות! אבל אתה אומר שכל הקורבנות עניינה מה? לקחת בן אדם שעובד עבודה זרה ומה לעשות לו? לתקן אותו, לעזור לו. אברהם אבינו הוא הכופר הגדול בכל מושג שנקרא עבודה זרה. והוא בכל מקום שהוא הולך, הוא מקריב קורבן להשם. נוח, האדם הראשון, דיבר עם הקדוש ברוך הוא. איזה עבודה זרה הייתה אצל האדם הראשון? איזה בני אדם היו אצל האדם הראשון? עם מי הוא חי? הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא, האדם הראשון. מה שרשמי לא זכה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. רשמי, עם כל הענקיות שלו, לא זכה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. האדם הראשון זכה? האדם הראשון הקריב קורבנות. במדרשים כתוב, נוח הקריב קורבן לקדוש ברוך הוא. איזה עבודה זרה? ככה שואל הרמב"ן. לדעתי קושיה חזקה מאוד. חזקה מאוד. בוא נקרא את זה. אומר לנו הרמב"ן, והנה נוח בצאתו מן הטבע עם שלושת בניו. אין בעולם כסדי או מצרי. אין. אין אנושות. העולם נכחד. זה מה שיש. כל האנושות זה בני נוח. כתוב אחרי שהוא הקריב קורבן, כתוב, הייתה בעיני השם, וירח השם את ריח הניחוח, והשם אומר להוסיף עוד לקלל את האדמה בעבור האדם. הבל, מה עשה הבל? הבל הקדוש ברוך הוא מבכורות צונו, בחל בהן. איזה עבודה זרה של כסדים ומצרים ואשורים. לא היה באנושות שום דבר, זה מה שהיה. לכן אומר הרמב"ן, שהרעיון הזה והמצוות האלה של הקורבנות זה משהו רוחני, בלשון המשך חוכמה זה נקרא אלקטורלי, חשמלי, איזה מעשה שאתה עושה פה והוא פועל בעולמות העליונים. ככה שיטת הרמב"ן, זה משהו עמוק, משהו קבלי, זה הסוד של הקורבנות לפי שיטת הרמב"ן. יש ספר מאוד מיוחד של תלמיד חכם גדול, שיש לו שני חיבורים אדירים. חיבור אחד בעולם ההלכה, חיבור אחד בעולם ההשקפה והפרשנות. מחבר הספר נקרא בשם רב מאיר שמחה מדווינסק. הוא חיבר ספר אחד שנקרא משך חוכמה על התורה, וחיבר ספר אדיר על הרמב״ם. קרא לו בשם אור שמח. הוא מנסה ליישב ולהביא לפשרה בין שיטת הרמב״ם לבין שיטת הרמב״ן. מה הוא עושה? הוא אומר כך, יש באמת סוגי קורבנות שעניינם הייתה, המהות שלהם היה, להוציא את עם ישראל מהמצב שהם היו, מצב נמוך שהם היו בו.
אבל אומר משך חוכמה, גם הרמב״ם יודע שיש כמה וכמה קורבנות שהמהות שלהם והעניין שלהם זה באמת החול השפע האלוקי וההשפעות של הקורבנות בעולמות העליונים והיחס בין העולמות. ומצאנו לזה מקור בדברי הרמב״ם עצמו. הרמב״ם בעצמו במקום אחד, לא בספרו מורה הנבוכים, בסוף הלכות מעילה, הרמב״ם כותב דברים יסודיים בעניין הקורבנות. הרמב״ם כותב, הלכות מעילה פרק ח' הלכה ח', קל לזכור את זה. פרק ח' הלכה ח'. אומר הרמב״ם, ראוי לאדם להתבונן במשפטי התורה הקדושה, ולידע סוף עניינם כפי כוחו. ודבר שלא ימצא בו טעם ולא ידע עילה, אל ייקל בעיניו. איזה יסוד אומר לנו פה הרמב״ם. שאתה לומד את התורה, ומגיע לאיזה מסקנה מסוימת שאתה לא מבין דבר מסוים, אומר הרמב״ם, אל תתלה את החיסרון בחפצה, חס ושלום. תתלה את החיסרון בגברה. אם אתה לומד משהו ואתה לא מבין, או שנראה בעיניך דבר מוזר. אומר לנו פה הרמב״ם, אל יקל בעיניו ואל יהרוס לעלות אל השם, ואל תהיה מחשבתו בו כמחשבתו בשאר דברי החול. בואו ראה כמה החמירה התורה במעילה. בוא תסתכל על מעילה, מה זה מעילה? ומה עצים ואבנים ואפר, מה זה מעילה? שאתה מועל בדבר שהוא קודש, כמו עצים, אבנים של הקדש. מה הדין בזה? כתוב, כיוון שנקרא שם אדון העולם עליהם, בדברים בלבד התקדשו. וכל הנוהג בהם ינק חול, מעל בהשם, ואפילו היה שוגג, צריך כפרה. קל וחומר למצווה שחקק לנו הקדוש ברוך הוא, שלא יבעה את האדם בהן, מפני שלא ידע טעמן. זה אומר פה הרמב״ם, רבותיי, יסוד, יסוד גדול בתובנה הזאת שלנו כלפי המצוות. אחרי זה הוא אומר, עניין המשפטים. מה זה המשפטים? יש חוקים ויש משפטים. משפטים הם הדברים שיש בהם טעם. למשל, איסור גזל, שפיכות דמים, כיבוד אביהם. והחוקים, הן המצוות שאין טעמם ידוע. אמרו חכמים, חוקים חקקתי לך, אין לך רשות להעריך אחרים. ויצרו של אדם נוקפו בהם, ואומות העולם משיבין עליהם. כמו למשל איסור חזיר, איסור בשר בחלב, עגלה ערופה, פרה אדומה, שעיר המשתלח. וכל זמן שהיו רודפים את דוד המלך בשאלות השקר, שעורכים לפי קוצר דעת האדם, היה מוסיף דביקות בתורה. ונאמר שם בעניין כל מצוותיך אמונה. בכל הקורבנות כולם, תשימו לב, כולן מכלל החוקים הן. אמרו חכמים שבשביל עבודת הקורבנות העולם עומד, שבעשיית החוקים והמשפטים זוכים הישרים לחיי העולם הבא. אז פה הרמב״ם כותב שזה משהו חוק אלוקי, משהו רוחני, זה העולם עומד. משמע פה רואים שהרמב״ם תפס שכל עניין הקורבנות הוא קצת שונה ממה שהוא כתב במורה הנבוכים. ולכן רוצה להגיד המשך חוכמה שיש לנו בעצם בדברי הרמב״ם שני מקורות, ובעצם שתי קורבנות יש. יש קורבנות בעצם שתפקידם היה, כמו שאמרנו, להוציא מעבודה זרה, ויש קורבנות שיש להם משהו עצמאי, משהו עמוק, משהו כעומק דברי הרמב״ן. ככה מיישב לנו המשך חוכמה, כי אין פשרה בין דברי הרמב״ם מצד אחד ודברי הרמב״ן מצד שני. עכשיו רצינו לעסוק באיזו סוגיה שקשורה קצת לבבא קמא, שנלמדה פה, אבל נתחיל אותה מהיסודות. נתחיל אותה מהמשנה, משנה במסכת ביצה, אומרת המשנה כך. במשנה יש שלוש מחלוקות, בין בית הלל לבין בית שמאי. אילי, שלוש מחלוקות יש! אבל אנחנו רוצים להתמקר, רבותיי, במחלוקת אחת, שהיא רלוונטית לחג הפסח. מה המחלוקת? אומרת לנו פה המשנה, בית שמאי אומרים, שאור בחזית וחמץ בחכותבת. ובית הלל אומרים, זה וזה בכזית. זהו. כן, אמרנו במשנה יש שלוש מחלוקות, אנחנו רוצים להתמקד במחלוקת האמצעית פה במשנה. שמה המחלוקת? לגבי שיעורים. ידוע שבפסח יש לנו איסור
אכילת חמץ, איסור אכילת שעור, וכן האיסור שנקרא בל ייראה ובל יימצא. אז במשנה כתוב שלפני, לפי שיטת בית שמאי, יש הבדל בין שעור לבין חמץ. בית הלל אומרים אותו שיעור. אין הבדל בין שעור לבין חמץ, שניהם השיעור, מה הוא? מה השיעור? כזית! באים בית שמאי ואומרים לא, יש הבדל בין שעור לבין כזית. שעור הוא אסור בשיעור כזית. אבל חמץ אינו אסור עד שהוא מגיע לשיעור גבוה, שמהו השיעור? ככותבת, שיעור של תמרה, שיעור גדול יותר. וזה חידוש. ידוע לנו, כל התורה כולה, האיסורים שלנו בכל התורה כולה במה? כל האיסורים בכמה? בכזית. הוא בכזית. באים בית שמאי עושים מהפכה. לא. חמץ בפסח לא אסור בכזית. חמץ בפסח אסור בככותבת. אגב, מה מיוחד במחלוקת הזאת בין בית הלל ובית שמאי? מה מיוחד במחלוקת הזאת? שבית שמאי הם מקלים. אומרים לך, אתה לא עובר רק אם תגיע לשיעור הגבוה של ככותבת, אבל פחות מזה אתה לא עובר. בית הלל אומרים, לא פתאום, הציע אתה כבר בכזית חוטף. גם בית האמת, שלושת המחלוקות הללו במשנה כולם, יש להם את אותו מכנה משותף, שבהם בית שמאי מקלים ובית הלל מחמירים. ככה מסבירים מה המכנה המשותף בין ביצה לחמץ לשחיטה. אבל אנחנו מתמקדים במחלוקת האמצעית. הכל בסדר, יפה מאוד. שואלת הגמרא, מה המקור של בית שמאי? מניין בית שמאי עושים את השינוי הזה, את השינוי שלא מצאנו בשום מפשטות, אין לנו שינויים כאלה. טרפה, מאכלות אסורות, הכל השיעור בכזית, בית שמאי מהפכה, חמץ אסור בככותבת, כל אכילה בכזית, גם איסורים וגם מצוות, הכל בכזית, מרור, כזית, מצה, כזית, הכל השיעורים שלנו, גם העבירות וגם המצוות, השיעורים הם בכזית. בית שמאי אומרים פה חידוש גדול. לא, חמץ אסור בככותבת, בתמרה, שהוא גבוה יותר. עכשיו שואלים פה, שואלת הגמרא, בצדק. מניין? מאיפה הקפצת את השיעור לככותבת? למה לא נשארת בכזית? שואלת הגמרא, שאלה חזקה מאוד, מורה ורבו יסה, תסתכלו. שואלת הגמרא, מה הייתה, מה יהודה בית שמאי? למה בית שמאי משנים את השיעור לככותבת? אומרת הגמרא, סברה פשוטה. כתוב בפסוק, אם כן, לכתוב רחמנא חמץ, ולא באי שעור. ואנא אמינא, ומה חמץ שאין חימוצו קשה בכזית? שעור שחימוצה קשה, לא כל שכן? שעור דכתב רחמנא, למה לי לומר לך שיעורו של זה לא כשיעורו של זה? עד לכאן הסברם של בית שמאי לשינוי שיש בין אכילת חמץ לאכילת שעור. מה הסברה? מה ההיגיון? אנחנו ידועים שאחד מי"ג מידות שהתורה נדרשת בהם זה קל וחומר. אם אני שם חמץ ואני שם שעור, אם התורה אוסרת עליי לאכול חמץ, נגיד, התורה אוסרת בחמץ? נו, שעור זה הרבה יותר חמץ מחמץ. שעור זה לא רק שהוא חמץ, הוא מחמיץ אחרים. אז אם התורה אסרה עליי את החמץ, בוודאי שהיא תאסור עליי גם את השעור בקל וחומר. למה התורה כתבה פסוק מיוחד לשעור? לומר לך ששעור שונה מחמץ. במה? שיעור. בשיעור שלו. השיעור שעוברים בשעור הוא לא השיעור שעוברים בחמץ. שעור זה בכזית, הוא חמור, נכון. אבל חמץ, רק בככותבת אתה עובר עליו. ככה מסבירים פה בית שמאי מה הסיבה לשינוי בין חמץ לבין שעור. מה אומרים בית הלל? בית הלל אומרים לו, שניהם באותו שיעור. איזה שאלה, רבותיי היקרים, שאתם למדתם, תחילת מסכת בבא קמא, שאלה גדולה שאפשר לשאול פה על הגמרא הזאת, והפלא פלאים רבותיי, לא רש"י ולא רמב"ן ולא ריטב"א ולא נימוקי יוסף, שום ראשון לא התייחס לשאלה הפשוטה שאפשר לשאול פה על הגמרא הזאת. בבקשה. אחד מהכללים המפורסמים,
שאתם למדתם, אין עונשין מן הדין. הרי מה אתה אומר? נכתוב חמץ ונגיד, אם חמץ אסור, שהוא קל, קל וחומר ששעור יהיה אסור. סליחה, סליחה, סליחה. ואז מה אתה רוצה להגיד? שאדם שאכל שעור חוטף מלכות, כי זה לאו, או אולי קראת. יש לנו כלל ידוע. גמרא במקור בדפי עמוד ב', אומרת הגמרא, אין עונשין מן הדין. אתה לא יכול על ידי קל וחומר להעניש אדם ולהלקות אותו, או לתת לו סקילה, או לתת לו קראת. אין עונשין מן הדין! מה המקור לזה שלא עונשין מן הדין? נמצא לפניכם. הגמרא מסכת מכות בדפי עמוד ב' אומרת, כתוב בתורה שאסור לאדם לקחת את אחותו. אחותו בת אביו או בת אמו. זאת אומרת, אסור לאדם להתחתן או לקחת את אחותו מצד אחד, או מצד האמא או מצד האבא. יפה. מה הדין אחותו, שהיא אחותו קלאסית, גם מאבא וגם מאמא, הייתי אומר קל וחומר. אם התורה אומרת שאדם לוקח את אחותו מצד אחד, או מצד האבא או מצד האמא, אתה אומר שיש כרת, אז קל וחומר, אם יש לו אחות שהיא קשורה אליו, גם מצד האבא וגם מצד האמא, זה נקרא קל וחומר. אומרת הגמרא, לא, התורה כתבה במפורש, ערוות אחותך לא, במפורש. התורה התייחסה במפורש לאחות שהיא גם מצד האבא וגם מצד האמא. למה? התורה אומרת לך, אדוני, אתה קל וחומר לא עושה על ידי הקל וחומר, אם על ידי הקל וחומר שלך אתה הולך להעניש אדם. על ידי הקל וחומר שלך אתה רוצה לתת לאדם מלכות. על ידי הקל וחומר אתה רוצה לתת לאדם קראת. על ידי הקל וחומר שלך אתה רוצה לתת לאדם סקילה. זה לא! אתה יכול לעשות קל וחומר, לומר שהדבר אסור. אתה יכול לעשות קל וחומר, להגיד שיש מצווה. אבל לא עושים קל וחומר, ועל ידי הקל וחומר נותנים מכות. או סקילה, או קראת. לא. יש לגדרי הקל וחומר גבולות. אל תפרוץ את הגבולות. אחד מהגבולות של המידה הזאת שנקראת קל וחומר, היא אומרת, אל תעניש אדם על ידי קל וחומר. ופה באים המפרשים ואומרים, למה לא? למה שאני לא אעניש אדם על ידי קל וחומר? אם קל וחומר זו מידה הגיונית וסביר ומאוד הגיוני, אם חמץ ויש לך שעור, ואם חמץ התורה אוסרת, שעור הוא יותר חמור, אז גם על שעור יקבל אדם מלכות, למה לא? באופן פשוט, רבותיי, זה גזירת הכתוב. זה הגמרא במסכת מכות בדפי עמוד ב' אומרת לך, זה גזירת הכתוב. אבל ניסו האחרונים לתת לדבר הזה טעם. לא להשאיר את זה כפרה אדומה, שאין לה טעם. לתת לזה הסבר. לתת לזה לקרב את הדעת עד כמה שאפשר. נאמרו בזה רבותיי שני כיוונים. ברבותינו האחרונים, מדוע אין עונשין על ידי קל וחומר. אחד מהמפרשים אמר כך. וזה מיוסד על פי דברי מהרש"א במסכת סנהדרין בדף אורי סמך סמך ד', יפה סמך ד', כתוב שם בגמרא דבר פלא, מה הדין אם אדם מעביר את בנו למולך? מה העונש שלו? מה העונש? קראת. אומרת הגמרא, מה הדין אם אדם יש לו שלושה ילדים ושלושתם זרק אותם לאש למולך? מה הדין? פטור. רבותיי, מרב סניקי, איך זה יכול להיות? איך ייתכן אם אדם זורק את בנו האחד מתוך השלושה למולך, מה העונש שלו? קראת. הוא זורק עוד שניים, הוא כבר פטור. אומרת הגמרא, אוי, זה גזירת הכתוב. למה? כתוב? מי בניו? כתוב שזורק למולך, מי בניו? מי זרעו ולא כל זרעו. אם הוא נותן את חלק מזרעו, נו, אז הוא חייב קראת. אבל אם זה כל זרעו, אומרת הגמרא פטור, פלא פלאים, אומר המהרש"א, מה קורה פה? עולם הפוך ראיתי. אדם חילל שבת פעם אחת, קבל סקילה. חילל שבת שלוש פעמים, אתה הולך הביתה, אתה פטור. אומר, איך יכול להיות? זה הפוך על ההיגיון, הפוך על הפוך. אומר לנו המהרש"א, קצת היגיון. על פי זה גם אפשר להסביר את המושג שאין עונשין מן הדין. וזה גם מקרב לנו את ההיגיון, הגמרא מסכת מכות דף ב' עמוד ב'. הגמרא אומרת, מה הדין אם אדם הרג אדם בשוגג? מה דינו? אדם הרג חברו בשוגג, מה דינו? כולל לר מקלט. תגיד לי, מה הדין אם אדם הרג את חברו במזיד בלי עדים והתראה?
לא קל וחומר שתיתן לו עיר מקלט? קל וחומר? אומרת הגמרא, אולי ניתן למי שהרג את חברו במזיד, בלי דין והתראה, הוא לא יכול לקבל סקילה, יכול לקבל עונש חמור, אבל לפחות ניתן לו גלות. אומרת אבל לא. אדם שהרג בשוגג, יש לו גלות, למה? כי הגלות מהווה לו כפרה. אבל אדם רשע כזה שהרג במזיד, לא ניתן לו כפרה. העונש שלו כל כך חמור שלא מגיע לו, העונש הזה כלום בשבילו, מה זה גלות בשבילו? הוא הרג במזיד! על פי זה, אומר המהרש"א, נתרץ, למה אין עונשין? על ידי קל וחומר. אדם שאכל חמץ, עבר על איסור, קל. אתה אומר, ואדם אכל שיעור, מגיע לו עוד יותר, נכון? מגיע לו עוד יותר. אבל העונש שאתה רוצה לתת לו, הוא כל כך גדול, שאנחנו לא יכולים לתת לו את העונש. אנחנו מעבירים את העונש שלו, את הדין שלו, לשמיים. זה לא בגלל שהמעשה שלו קל, הפוך. בגלל שהמעשה שלו כל כך חמור, בית דין כביכול אומרים, אנחנו לא יכולים להתערב פה. זה מעבירים את זה למחלקה. מעבירים את זה למחלקה גבוהה יותר. לבית דין גבוה יותר, אנחנו לא יכולים לדון בדבר הזה. זה כל כך חמור, כל כך רשע, כל כך מעשה חמור. לכן אנחנו לא דנים. קל וחומר להעניש אדם. לא בגלל המעשה הקל שלו, אלא הפוך. בגלל שהמעשה שלו כל כך חמור, זה כבר לא מה שנקרא במסגרת שלנו, אנחנו מעבירים את זה למחלקה אחרת. זה הסבר המהרש"א למה אין עונשין מן הדין. הסבר שני! הסבר שני. למה באמת אנחנו לא מענישים אדם על ידי קל וחומר? קל וחומר זה מידה הגיונית, זה מידה עם סברה. וידוע שאם אתה אומר סברה, אתה אומר זה קל, אם זה קל, אז קל וחומר בחמור. אבל אולי יבוא אדם יום מן הימים, אורי, ויפריך לך את הנחת היסוד. אתה הנחת שזה קל וזה חמור. אולי החמור הוא קל והקל הוא החמור. אז אין בעיה, אתה מוציא בן אדם להורג על קל וחומר שאפשר לפרוך? אפשר לפרוח את הקל וחומר שלך? אתה לא יכול להוציא אדם להורג או לתת בן אדם מלכות על ידי קל וחומר שאולי יבוא אדם חכם ויפריך לך את הקל וחומר. הרי זה לא גזירת הכתוב, זה אתה בונה את זה על פי היגיון. קל וחומר זה מידה הגיונית. ואם יבוא מישהו ויפרוח לך את הקל וחומר? אז ממילא עדיף לך בבחינת שב ואל תעשה, אל תעשה קל וחומר. שמה יצא מזה דבר טעות, שיבוא אדם ויפוך לך את הקל וחומר. אלה הם שני הסברים שמצאנו, מדוע אין עונשין מן הדין. עכשיו רבותיי, בואו נחזור לסוגיה שלנו. אומרת הגמרא, תכתוב חמץ ואני אעשה קל וחומר לשיעור. סליחה? אמרנו שאין עונשין מן הדין. מה זאת אומרת שהתורה תכתוב חמץ ואני אגיד קל וחומר לשיעור? מה פתאום? אתה לא יכול להגיד קל וחומר. כי מה אתה רוצה לעשות על ידי קל וחומר הזה? להרוג בן אדם? אתה רוצה לתת לו מלכות? זו שאלה פלא פלאים, לא רמב"ן, לא רש"י, לא ריטב"א, לא תוספות, לא ר"ן, לא ענוקי יוסף. אף אחד לא התייחס לשאלה הזאת. זה אומר משהו. אם זו שאלה כל כך פשוטה, שכל לומד מתחיל צריך לשאול אותה, אז מה פתאום אף אחד לא התייחס? עד שמצאנו את הפני יהושע, עד שמצאתי את שאהבה נפשי, הפני יהושע, הוא התייחס לשאלה הזאת, פלא פלאים. לפני שנראה את הדברים של הפני יהושע, אני רוצה לקרוא שורה אחרונה שהיא המסקנה של הגמרא. אומרת הגמרא, בסיכום, שכל המחלוקת של בית הלל ובית שמאי היא רק למחלוקת לגבי בל ייראה ובל ימצא. זאת אומרת, לגבי איסור אכילה לכולי עלמא מודים שאכילה בכזית. בין בית הלל ובין בית שמאי מודים שאדם שאכל כזית חמץ, מה העונש שלו? נו, מה עונשו? כרת. איפה נחלקו בית הלל ובית שמאי? אם יש לך בבית חמץ בגודל של כזית. בית הלל אומרים אתה עובר, ובית שמאי אומרים אתה לא עובר. שוב רבותיי, שימו לב, סיכום הגמרא, כל המחלוקת של בית הלל ובית שמאי זה אך ורק לגבי בל ייראה ובל יימצא. לא לגבי אכילה. לגבי אכילה גם בית שמאי מודים שגם שאור עונשו בכזית. אז המחלוקת היא מצטמצמת אך ורק לאיסור בל ייראה ובל יימצא. אבל גם על זה יש לשאול, שהרי בל ייראה ובל יימצא בפשטות זה לאו, ואם זה לאו יש מלכות, ואם יש מלכות אתה רוצה על ידי קל וחומר להעניש אדם, על ידי קל וחומר לא מענישים אדם. אז השאלה שלנו היא עברה ממחלקת הכרת למחלקת המלכות. אבל השאלה בעינה עומדת, וגם בזה לא עושים קל וחומר.
היות והציבור פה חלש, אז אנחנו נקצר ונאמר כך. יש מחלוקת ראשונים. האם לוקים על בל יראה ובל ימצא? מה המחלוקת? האם להתייחס לבל יראה ובל ימצא מצוין! הגמרא מסכת פסחים בדף צדי עמוד א' מביאה גרסה שבל יראה ובל ימצא זה לאו שיש לו תיקון. כמו גזל שיש לו תיקון, אם אדם גזל לא מקבל מלכות. אדם גזל, יש מלכות? אין מלכות. למה אין מלכות? אפשר לתקן, והשיב את הגזלה אשר גזל. אדם שלקח את האם על הבנים, כתוב לא תיקח האם על הבנים, אלא יש לו תיקון, שלח תשלח את האם. זה נקרא לאו הניתק לעשה, לאו הניתק לעשה לא לוקין עליו. רב אורי, למה לאו הניתק לעשה לוקין עליו? מנתק את הלב, אבל כל זמן שהוא לא עשה את הלעשה, עדיין, למה? למה באמת לב הניתק לעשה לא לוקין עליו? אולי, אומר, אולי זה מה שהוא אומר. אפשר לומר באופן פשוט, מכיוון זה לא דומה ללב דחסימה. מה זה לב דחסימה? למדתם מכות? מה זה דומה ללב דחסימה? לא תחסום שור בדישו, זה המקור לדין מלכות בתורה, 40 יקנו לא יוסיף, וסמיך ליל, לא תחסום שור בדישו. לאו שעומד בפני עצמו. זאת אומרת, הכל צריך להיות באותו פלטפורמה. כל לאו שאתה רוצה לתת עליו מלכות, הוא צריך להיות דומה ללאו דחסימה. ולכן, לאו שאין בו מעשה, אין לו קין עליו. למה? כי הוא לא דומה ללאו דחסימה, כי לאו דחסימה מה אתה עושה? אתה עושה מעשה! לאו הניתק לעשה. אין עליו מלכות, למה? כי הוא לא דומה ללאו דחסימה. לאו דחסימה, אין תקנה, אין לך מה לתקן. חסמת, עברת. בניגוד לגניבה, גנבת, תחזיר. לקחת את האם על הבנים, תשלח. עברת על בל יראה, בל ימצא. יש תיקון. מה התיקון? תשבית שיעור. אך ביום הראשון, תדמידו שיעור מבתיכם. לכן לא לוקין על הלב הזה, הכל טוב יפה לפי דברי התוספות. אבל מה נעשה? שהרמב״ם בספרו הגדול, היד החזקה, פסק שלוקין עליו של בל יראה או בל ימצא. יפה. אם לוקין, חוזרת השאלה, אם לוקין עליו בל יראה או בל ימצא, איך הגמרא עושה קל וחומר ורוצה להעניש אדם על ידי לימוד קל וחומר? הרי כלל בידינו אין עונשין מן הדין. זו שאלתו של הפני יהושע. אז לפי התוספות אין שאלה. לפי התוספות אין שאלה. למה אין שאלה לפי דברי התוספות? כי התוספות אומר שלא לוקין על זה. אם לא לוקין על זה, הכל מסתדר. מה עשתה להגיד מניה? מהר מדי? בכפול 0.5. לא קשה, זה פשוט. יש כלל, אמרנו. מה הכלל? לאו. שאדם רוצה. להעניש אדם, שהגמרא רוצה להעניש אדם ולהעניש אותו, לא כי כתוב בתורה את זה, רוצה להעניש אותו על ידי שהיא עושה לימוד שנקרא קל וחומר. זה אומרת הגמרא, אתה לא יכול. יש לך גבולות, הידיים שלך גבולות. אתה לא יכול להעניש אדם על ידי שאתה עושה לו איזה לימוד, ואתה אומר, שמה, אם חמץ אסור, אז קל וחומר שאור. ולמה? כי שאור הוא חמור מחמץ, ואם על חמץ חייבים, ודאי שחייבים על שאור. סליחה, סליחה, סליחה. אתה עושה פה פלפולים ולימודים יפים, אין בעיה. אבל חביבי, מה אתה, מה, איך אתה סוגר את היום? איך אתה סוגר את היום? בן אדם שאכל שעור, אתה מחטיף לו. אדוני, סליחה. אתה, יש לך מידה של התורה, אין לי בעיה, אבל אתה תפעל לפי הכללים שלי. התורה נתן לך כוח, נתן לך סמכות. אתה יכול ללמוד קל וחומר. אבל אם על ידי הקל וחומר הזה בסופו של יום אתה נותן לאדם מלכות, זה לא לגיטימי, זה נגד החוק. זה אומר את הגמרא. כשאני בא לגמרא במסכת ביצה, אני רואה שהגמרא עושה קל וחומר, ובסוף היום נותנת מלכות לבן אדם. אז בא פני יהושע, עומד על הרגליים, נותן מכה על השולחן, הקצה הקטה, זה נגד הכלל. זה המהלך שקורה פה בסוגיה. והגמרא הייתה צריכה לשאול, סליחה, איך אתה מלכה? אין עונשין מן הדין. הגמרא, זה עבר חלק בגמרא. כמו חלקום זה עבר. זה לא שום הפרעות. למה הגמרא לא שאלה? איך אתם בית שמאי רוצים ללמוד קל וחומר, ועל ידי הקל וחומר לתת לאדם מלכות? הרי כלל בידינו אין עונשין מן הדין. הגמרא לא שואלת.
אז אם נאמר שבל ייראה ובל יימצא איזה לב שאין בו מלכות בנייה, אז הכל מובן. מה אמרנו? אתה יכול לעשות קל וחומר, תפדל, תעשה, אבל אל תעשה קל וחומר שבסופו של יום אתה מכתיף לבן אדם. אומר, אני לא מכתיף. זה לב שאין בו, זה לב שאין בו מלכות, כי זה לב, אני תק לעשה. אם ככה, כל הגמרא חלק. אבל מה נעשה עם הרמב״ם? הרמב״ם סובר שעל בל ייראה ובל ימצא יש מלכות. אדם שקונה בכל המועד ופלים, לא עפיפית, קונה ופלים, חמץ גמור, עובר לפי הרמב״ם על בל ייראה ובל ימצא ויכין את הכתף שלו כי הוא הולך לחטוף. ככה כתוב ברמב״ם. מה יהיה עם שיעור? רוצים בית שמי להכתיף לבן אדם גם שאוכל שיעור? סליחה, איך אתה עושה קל וחומר ואתה מלכה על ידי קל וחומר? זו שאלת הפני יהושע. בואו נקרא את הלשון שלו ונראה אם אנחנו נמשיך כי המצב קצת קשה פה. אומר הפני יהושע. אומר הפני יהושע, המקור השלישי פה, הרביעי פה בדף. פני יהושע מסכת ביצה בדף זין עמוד ב'. בגמרא, מה היא תעמד לבית שמי? אם כן לכתוב רחמן החמץ ולא בי שיעור. תכתוב בתורה אסור לאכול חמץ, ואני אדע לבד על ידי קל וחומר שאסור לאכול שיעור. ואני אמינה, ואני אומר לבד, מה חמץ שאין חימוץ או קשה? אם אתה לוקח חתיכת פיתה ושם אותה בתוך בצק, מה יקרה לבצק? כלום. אבל אם תיקח קצת שמרים, קצת פיתה שכבר נרכבה קצת, שכבר התחמצה, ותשים אותה בצד בצק, מה יהיה לך? כל הבצק יהפוך להיות כמו הר. מה אתה רואה? איזה כוח יש לדבר שהוא עבר תהליך של חימוץ, הוא כבר הפך להיות שיעור. מה הוא מסוגל לעשות? לא רק שהוא חמץ, הוא מסוגל להטפיח אחרים! אז למה נכתוב שיעור? אז מה אתה רוצה לעשות לאדם שאכל שיעור, או שאדם שיש לו בבית שיעור? להכתיף לו. אומר הפני יהושע וקשיא לי, הקיים על הננון שין אין מזהירין מן הדין. ולכאורה היה נראה, שימו לב, דלעניין איסור בל ייראה לא שייך לומר כן. למה? דלת במלכות, כי דאמרו לה בפסחים. צדי עמוד א', דלב ניתק לעשהו. ועוד לב שאין בו מעשה. הכל יפה. אבל בואו נתקדם רבותיי, אלא להרמב״ם, הנה כמה שורות אחר כך, אומר הפני יהושע, הכל יפה לפי שיטת התוספות, אבל לפי הרמב״ם, בפרק א', מהלכות חמץ ומצה הלכה ג', כתב להדיה, מה זה להדיה? במפורש, דאיקה מלכות בבל יראה, ואם יש מלכות, כנראה שהרמב״ם סובר שבל ייראה זה לא לב הניתק לעשה. ואם כן, צריך לומר דלא חשיב ללב הניתק לעשה. אם ככה, רבותיי, קושיה חזקה, איך לפי הרמב״ם יש מלכות פה בסוגיה, איך מסבירים את הגמרא לפי שיטת הרמב״ם? מישהו יש לו רעיון? בבקשה. נכון, מחלויקס, אבל איך זה מקדם אותי פה לרמב״ם שאומר שיש מלכות? הרמב״ם פוסק שיש מלכות. הרמב״ם פוסק, יש מלכות על בל ייראה, והגמרא רוצה לעשות קל וחומר, פלא פלאים. בבקשה. אבל אתה השתמשת בקל וחומר כדי להעניש אדם. בלי שהתורה הייתה כותבת, בלי הקל וחומר שלך, מה היית עושה בשיעור? איך? למה אין קל וחומר? מה זה להבין שוני? הגמרא רוצה להגיד קל וחומר. טוב, בואו ננסה רבותיי ללכת עכשיו קצת לעולם אחר, ודרך העולם הזה ודרך השאלה שם נוכל לתרץ את השאלה שלנו. בואו נראה. הרמב״ם בהלכות מאכלות אסורות, התחלנו בויקרא,
הפרשה מדברת על מאכלות אסורות. יש לנו רשימה של מאכלות אסורות, נכון? כתוב שם את השפן ואת הארנבת ואת הגמל ואת החזיר. התורה כותבת ארבע סוגי בעלי חיים בלבד. מה מיוחד רבותיי בארבע סוגי בעלי חיים האלו? שמה יש להם? שמה יש להם? חזיר יש לו שני סימני טהרה? כן. יש לו רק סימן אחד. סימן אחד טהור וסימן אחד טמא. מה אומרת התורה? בעל חי שיש לו רק סימן אחד טהור, אסור לאכול אותו. כי מה צריך שיהיו לו? צריך שיהיו לו שניים. יפה. תגיד לי, מה הדין בעל חי שאין לו בכלל סימני טהרה? מותר לאכול אותו או לא? אפשר להגיד קל וחומר. הופה, יפה! סוס! אפשר לאכול סוס? שם ישמור ויציל. אפשר לאכול? למה אסור לאכול סוס? איפה כתוב בתורה שאסור לאכול סוס? איפה כתוב בתורה שאסור לאכול סוס? בעל בן אדם, בעל לא לאכול סוס. מה אתה אומר? אתה אומר קל וחומר? אם אסרו עליך לאכול גמל שיש לו סימן טהרה אחד, קל וחומר שאסור לאכול סוס. אם שני, רק מקבלים פה, אם שני סימני טומאה. בוא נקרא את הרמב״ם. הרמב״ם אומר, מכלל שנאמר וכל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע שטפר עשות, מעלת גרה, שומע אני, שכל שאינה מעלת גרה או מפרסת פרסה אסורה, ובגמל, ובחזיר, ובארנבת, ובשפן, נאמר את זה לא תאכלו ממעלה הגרה או מפרסי הפרסה. הלמדת שהן בלא תעשה, ואף על פי שיש להם סימן אחד. רבותי אומרים שזה פלא פלאים. התורה כותבת ארבע סוגים של בעלי חיים שיש להם סימן אחד טהרה וסימן אחד של טומאה. מה זאת אומרת? וכי רק ארבע כאלה יש בכל העולם? נלמד. אה? נלמד. לא נלמד. תכתוב אחד, למה אתה כותב ארבע? מזה שכתבת ארבע, רבותיי, זה פלא פלאים. זה אומר שיש רק ארבע. אנחנו לא מתעסקים פה בענייני הוכחות שהתורה מן השמיים. אנחנו מאמינים שתורה מן השמיים. אבל יש רצו להביא הוכחה חותכת. אם התורה הייתה נכתבת על ידי בן אדם, איך אתה מתיימר לכתוב שיש רק ארבע חיות בלבד שיש להם סימן אחד של טהרה בלבד? אולי ימצאו באפריקה או באמריקה, שגילו את אמריקה, ימצאו שם איזה בעל חי שיש לו אחד סימן טהור וסימן טמא. מה אתה? אתה יורה לעצמך ברגל. אתה כותב ספר, אם נאמר שמדובר חס מלוג, לא, אנחנו ודאי מאמינים בלי מאמינים שהתורה הזאת לא תהיה מוחלפת, תורה מן השמיים. אבל יבוא איזה אחד, תשמע, מישהו כתב את זה, מישהו כתב את זה, אין בעיה. אתה מוכן להתחייב לדורות עולם, לכתוב לך בספר דבר שעוד שבוע, עוד חודש, עוד שנה, עוד שנתיים, עוד עשור, יגלו שיש איזה בעל חי שבאמת יש לו סימן אחד טהור וסימן אחד טמא? למה לך להסתבך? למה עשית את זה? זה רבותיי הוכחה, ניסו למצוא עד היום, מחפשים עוד. עד היום חיפשו, לא דגים, יוס, בעלי חיים. דג זה משהו אחר, אל תבלבל אותנו עם הדגים. רבותיי, זה אחד ההוכחות החזקות שמביאים. לא, אנחנו צריכים הוכחות, אבל זה ככה, מה נקרא, מי שיש לפעמים יצר אורה, או שיש לו לב האבן, נפתוח לו את לב האבן. עכשיו, רבותיי היקרים, אומר פה הרמב״ם, רבותיי, שימו לב. אם יש גמל, שפן, ארנב, שיש להם סימן אחד אורי של טהרה ושחד אחד זה תאומה, והתורה אוסרת אותו, מה הדין אם יהיה לך בעל חי כמו הסוס, שיש לו שני סימני תאומה? מה תגיד? תגיד קל וחומר. אומר הרמב״ם, וכל שכן שאר בהמה טמאה, וכל שכן שאר בהמה טמאה וחיה טמאה שאין בה סימן כלל, שאיסור אכילתם בלא תעשה. איך בדיוק אתה, אדם שאוכל סוס, אתה מחטיף לו? בנייה, אפשר לדעת? הרי בתורה לא כתוב שאסור לאכול סוס. מה אתה אומר? יש לי קל וחומר. אם גמל אסור, שיש בו סימן אחד, קל וחומר לסוס שאין לו בכלל. איך זה נקרא? קל וחומר. איזה קושיה יש על זה? איזה קושיה יש על זה? איך אתה מעניש את הבן אדם שאכל את הסוס? על ידי קל וחומר, אין עונשים על ידי קל וחומר. רק מקבלים פה. זה לא שלי השאלה. לא יודע מה תכתוב, אני יודע מה הקושייה. בוא נראה את הקושייה.
תראה את הקושייה, לא שלי, של המגיד משנה. אומר גם המגיד משנה, אומר המגיד משנה, אומר המגיד משנה, דברי הרמב״ם מבוארים בספרה. ספרה מה זה? פירוש תנאים על? ויקרא. אומר לנו פה המגיד משנה, ודע שאין לי תמוע. אם אתה קורא ראשון שאומר לך, אין לי תמוע, משמע? שיש לי תמוע. יש תירוץ, אבל יש לי תמוע. מה התמיעה הגדולה, אומר המגיד משנה? על מה שאמרו, שלאו מיני בהמה וחיה טמאים בה קל וחומר מחזיר, שפן וארנבת. איך זה קשה? קשה, הרי אין מזהירים מדין קל וחומר. לפי שאלו כבר נאסרו, בלאו הבא מכלל עשה מן התורה בביאור. כיוון שכן, אפשר ללאו שבהן לבוא מקל וחומר. מה אומר פה המגיד משנה? על פי הדברים האלה של המגיד משנה, נוכל ליישב את הרמב״ם ואת הגמרא על בית שמאי. מה אתם אומרים? אומר לנו כאן המגיד משנה כך. אם יש בתורה לאו, בלבד, ואני רוצה להעניש אדם אחר על ידי הלאו הזה. פה אתה לא מסוגל. למה? זה נקרא אין עונשים מן הדין. אבל אומר לנו פה המגיד משנה, רבותיי פלא פלאים. הרי הסוס הוא אסור לנו כבר מזה שכתוב אותה תאכלו. אם כתוב בתורה את הבהמה הזאת אתה אוכל, משמע את זה אתה אוכל, ואת כל שאר בעלי החיים אתה לא אוכל. אז אני כבר יודע שסוס אסור באכילה. זה לא שאני ממציא עכשיו, ממציא את הגלגל. אני כבר יודע, בלי הקל וחומר, שסוס אסור באכילה. מצד כלל שנקרא, לאו הבא מכלל עשה עשה. ממילא אומר המגיד משנה, לא קשה על הרמב״ם. היות ואני כבר יודע שהבהמה הזאת אסורה, אני יודע כבר שהסוס אסור גם בלי הקל וחומר. במקרה שאני כבר יודע, יש לי כבר ידיעה חיצונית שאסור לי לאכול את הסוס, אני ממילא יכול לעשות כבר את הקל וחומר. אם אין לי את הבייסיק, אין לי בסיס לאסור, אני בממציא יש מאין, לא יכול לעשות קל וחומר. אבל אם יש לי כבר ידיעה צדדית שאני כבר יודע שאסור לאכול את הסוס, מצד שכתוב אותה תאכלו, אם אותה תאכלו, את זה אתה אוכל ואת כל השאר אתה לא אוכל, ממילא אפשר לעשות קל וחומר. על פי היסוד הזה של המגיד משנה, רבותיי, בוא נחזור אלינו הביתה. שאלנו, אנחנו רוצים לעשות מה? רוצים לעשות קל וחומר, ומה לעשות על ידי הקל וחומר? להעניש אדם בשיעור. רבותיי, פלא פלאים, אמרנו אין עונשין מן הדין. אבל רבותיי, איסור אכילת שיעור, איסור שהיית שיעור, כבר אני יודע כבר מן הצד. מה כתוב? אך ביום הראשון, תשביתי שיעור מבתיכם! אני כבר יודע, בלי קל וחומר שאסור להשאיר בבית שיעור. אין קל וחומר, לא צריך. כתוב בתורה, אך ביום הראשון, תשביתו שיעור מבתיכם, שלא יהיה לך בבית שיעור. אז אני רואה מה המכוון של התורה, אני יודע מה התורה רוצה ממני, התורה לא רוצה שיעור. התורה כבר גילתה לי שהיא לא רוצה שיעור. אם ככה, כמו שעשינו את קל וחומר לגבי מאכלות אסורות, ככה גם כבר לגיטימי לעשות קל וחומר, לגבי בל יראה ובל ימצא, אף למפלה! יש לכם עוד כוח? יש קשייה חזקה על מה שאמרתי עכשיו במגמר מסכת פסחים בדף מ' עמוד א' לדברי התוספות. או שזהו, נגמר לכם הכוח. רוצים? רוצים עוד? אומר התוספות. הגמרא אומרת, מה הדין אדם לוקח את הקורבן הפסח ושם אותו במים? התורה אומרת, קורבן הפסח, איך אוכלים אותו? צלוי! לאכול את זה מבושל, יש הבדל. נו, מה אתה אוהב לאכול? מבושל או על האש? מה אתה אוהב יותר לאכול? מנגל. מנגל אוהב לאכול יותר. לא אוכל מבושל. עוף מבושל או עוף במנגל, זה הבדל בטעמים. אגב, יש לזה אולי גם נפקמין על הלכות שבת. מה הדין אם אדם כבר בישל את העוף, ועכשיו לוקח את העוף ושם אותו על האש? אם זה בישול או לא? האם זה נחשב בישול? זה נקרא צליה אחרי בישול. האם יש צליה אחרי בישול? כן? כן או לא? איפה זה בשולחן ערוך? שין, יוד, חט. שין, חט, חט. תומות!
מביא השולחנו ראשית התיירים. היום אנחנו אומרים שיש בישול אחר כלייה, יש בישול אחר צלייה, יש צלייה אחר בישול, סוגיה מרתקת. מאיפה לומדים אותה? מפה. מפה זה נלמד. מה הדין אם אדם לקח את קורבן הפסח? תשמעו מה אתם אומרים. לא מפתח את זה, רק אתן לכם מה שנקרא מלמעלה. האדם לקח את הקורבן הפסח, בישל אותו במים. אחרי שבישל אותו, אמרו לו, אדוני, מה עשית? מה עשית? לא מבשלים את זה, צריך לצלוט את זה. הוא אומר, אין בעיה. לקח את העוף, שם אותו על המנגל. האם הוא עכשיו שהוא אוכל את המנגל מקיים מצווה, או שהוא בעצם אסור לו לאכול את הקורבן, כי זה קורבן מבושל. אם אני אומר שהצליה, יש בה כוח להעלים את הבישול שהיה פה קודם, או לא, הבישול פה. מה עשית עכשיו? אתה יודע מה, זה כבר מבושל. כבר הוקדשה שאה, יפה, רק חיממת את זה עכשיו. איך להסתכל על צלייה שבאה אחרי בישול? ברור שאם אדם לוקח בשר חי ושם אותו על האש, זה ודאי טעם אחר מאשר בישול. אבל אם כבר הבאת את זה למדרגת בישול, זה כבר ראוי לאכילה. זה הורס את הטעם. למה הורס את הטעם? עכשיו מקבל העוף עכשיו גם צד אחר של טעם אחר. בישלת בשבת את העוף ועכשיו אתה שם אותו על גבי האש. אגב, באופן פשוט, פלטה זה צליה. אם אדם בישל עוף במרק ולקח את העוף ושם אותו על הפלטה בשבת. זה בדיוק שאלה, צליה אחרי בישול. מה אתה אומר על זה? זה צליה אחרי בישול, זה לא פשוט שמותר לכל השיטות. טוב, נחזור אלינו הביתה רבותיי. רק נגיד את הקושייה ובעזרת השם אתם תמצאו תשובה. כתוב בגמרא בדף מ' א' עמוד א', כתוב שאסור לבשל את קורבן הפסח. אומרת הגמרא, אסור לבשל אותו במה? כתוב, בשל מבושל במים. תנור רבנן, אין מבשלים וכו', תנור רבנן. במים, אין לי אלא במים. מה הדין אם אדם לוקח את קורבן הפסח ולא מבשל אותו במים, מבשל אותו ביין. אומרת הגמרא, שאר משקין מניין. אומרת הגמרא, מה אתה רוצה? יש פה קל וחומר. ומה מים שאין מפיגין את הטעם? מה עושה מים לעוף? הוא לא משנה לו את הטעם. הוא לא פוגם בטעם שלו, אבל אם אתה לוקח יין ולוקח בשר ובשל את זה ביין, מה עושה היין לבשר? מה עושה הבשר ליין? שנה אותו. אז אם מים שמה שנקרא לא פוגעים בטעם של הבשר, אתה אומר שאסור לבשל. יין, קל וחומר. קל וחומר. אין עונשין מן הדין. כתוב, אל תאכלו ממנונה. אם הוא אכל את הבשר כאשר הוא מבושל, היא במים, הוא חוטף. אם הוא אכל את הבשר מבושל ביין, הוא חוטף. מי אמר שהוא חוטף על ידי קל וחומר? איך אתה מניש בן אדם על ידי קל וחומר? אמרנו שאין עונשין מן הדין. איך אומרת הגמרא? בוא נקרא. רגע, רק מקבלים. אמרת קל וחומר. ומה מים שאין מפיגין טעמן אסורין? שאר משקין שמפיגין טעמן לא כל שכן? זה גמרא מפורשת שאומרת קל וחומר, על ידי הקל וחומר הזה, רוצים לאדם שלקח בשר, קורבן הפסח, ולא שם אותו במים, שם אותו ביין, והוא אכל אותו, חוטף. סליחה, איך אני חוטף? אתה מחטיף על ידי קל וחומר? חביבי, יש לך גדרים, יש כללים, אהבת על עצמך. מה אתה רוצה? קל וחומר? בסדר, נחמד, יפה, תעשה קל וחומר, אבל לא על הכתפיים שלי. דו משמעי. רבותיי היקרים, התוספות שואל את זה, לא אני. אומר התוספות אצלכם מודגש פה באותיות מודגשות, ואם תאמר, איך יהיה לאפשר משקין בקל וחומר ואין למזרים מן הדין? אומר התוספות פה תירוץ מאוד עמוק, ויש לומר, די קל וחומר אינו אלא מגלה דבישול דקרה איירי אף בשאר משקין. אומר פה דברים מאוד עמוקים, אבל מה שכן הוא לא אומר, יכל להגיד, כתוב בפסוק, כי אם צלי יש, יש לנו תשתית, שאני כבר יודע שאסור לאכול את הבשר כאשר הוא מבושל, לא משנה איך, על ידי זה שהתורה אמרה כי ימצא לאיש. מזה שהתוספות לא תרץ את זה ולא אמר שיש לי ידיעה מוקדמת, וזה המצע שלי לעשות את הקל וחומר, סימן שהוא לא קיבל את התירוץ שאם יש לי בסיס מוקדם לבוא לעשות קל וחומר. אז אם אלה חוזרת השאלה הן לגבי המאכלות אסורות, וחוזרת השאלה גם לגבי חמץ ושעור. אז חוזרת ממילא הקושייה, איך נסביר את הגמרא? אבל זה אפשר להגיד פשוט. למה? כי מה אמרנו שיטת התוספות? מה אמרנו שיטת התוספות? שלא לוקין, למה כי זה דבר ניתק לעשה? ומילא מובנת הגמרא, נו, במסכת ביצה. אבל מה נעשה עם הסוס?
זה בעזרת השם שיעור בפני עצמו, להסביר איך לפי שיטת התוספות יהיה אסור לאדם לאכול סוס, ולא, אם אדם אוכל סוס מקבל על זה מלכות. פסח כשר ושמח.